לפי חכמים. זה לא הפשט של הפסוק, זאת אומרת, בקוצריכם, את קצירתכם. לא שמים פסיק, לא שמים לגרוס. זה לא הפשט אבל. נכון. איך הפשט של הפסוק? בקוצריכם את קצירתכם. אדם שיש לו שדה, לא תחלה פאת שדך בקוצריך, אל תקצור את הכל, לעני ולגר תעזוב אותם, תיתן את זה לעני. האם חכמים ואומרים לו, אני גורס כאילו שכתוב, לקט קצירך, לא תלקט לעני. אז באמת לא לעני אדם תופס לבעל חוב במקום שלך ואחרים, קונה. אני יכול לקחת מהלווה כסף, לתת את זה למען פלוני, אפילו שאני מפסיד אחרים, נכון? אפילו שאני מפסיד אותם. אבל מה, אומרים חכמים, מוישה, אומר, אומרים חכמים, אני גורס שבדעה יש לי גזרת הכתוב מיוחדת, לא ללקט לעני, לכן זה לא מועיל. הלאה. כל זה רב פאפה אומר לרב חיסדא שאין, כן, זאת אומרת, אין לך ראייה להוכיח המחלוקת של חכמים. יש לך ראייה להוכיח הפוך. אין לי ראייה להוכיח הפוך. לא, אבל יש, כאילו, זה יש כאילו את הטעמים שלהם, יש רק את הראייה. כאילו, למשל החכמים מביאים ראייה מהפסוק. כן, כן, כן. יכול להיות שהם הסתמכו בגלל הפסוק, יכול להיות שהם דרשו ככה את הפסוק. יכול להיות שהם דרשו ככה את הפסוק. אני קורא עוד קטע בגמרא, תשימו את ותסתכלו בפנים. ברבי אליעזר, היי, לא תלקט, מהי עביד ל... שואלת הגמרא, לפי רבי אליעזר מותר לתפוס לעני אחר? כן. מה אתה אומר, משה? מיגו. רבי אליעזר מה אמר? כן. שמותר לתפוס לעני. במשנה, בלי הסברות מיגו וכל זה, במשנה מפורש. זכה לו, נכון? אז לפי רבי אליעזר מותר לתפוס למישהו אחר? כן, אבל כתוב בפסוק, לא תלקט, לעני, ככה דרש. הוא לא גורס ככה, זה החכמים גורסים ככה. יפה מאוד, יפה מאוד. בשיעור היום באמת אמרתי שזה קצת